Now. אנשים מהודות הם מניאק סאנה, מניאק גדול. למה? למה? אם אתה עובד מהכפר שלו, $1, $1, כן. וקטן כסף, המישהו. בסדר? כן. ועוד, אם אתה עובד בכפר שלך, הכפר שלו, עוד פעם אם אתה הגבר, אם ירוסם, עם בן זונה. גדול. כן. בן זונה גדול? כן, אם עושה בן זונה, ואנשים לא יודעים מה יעשה, אם אתה אין כסף, מה תעשה. אתה, אם יפתח אותו, אתה הולך, כן לו כסף. ועוד פעם, אם אתה רוצה עובד מהכפר שלו, אי אפשר. אם אתה רוצה עובד, קיבל זין. אם אתה לא רוצה, הולך. הבנתי. אז העיקר לעשות ויסקי לא חוקי, הכי טוב. כן. לעשות ויסקי לא חוקי. הכי טוב. כן. הכי טוב זה כוס שבליי. טוב בשליים.